נקרא שלושה שירים מתוך ספרי ושיר של בוקובסקי. ספרי האחרון נקרא בשם נורמל. זה קצת קשה, אני אנסה. השיר הראשון נקרא 443 כביש עליון. ניסה בין גדרות תיל, מגדלי שמירה, בטונדות, חומות בתחתית, חומות למעלה, מדורגות, לבנים לבנים בתוך האפור הגדול. אנחנו בעלי תעודות זהות כחולות, מכוניות עם לוחיות רישוי צהובות. פילבוקס שולט על עורק תנועה מרכזי כמו תלת רגל עתידני. להם יש דרכים משלהם. הנה שם רחוק אתה רואה את הטנדר הלבן, נוסע נוסע בכביש, עכשיו נעלם. נחכה, והנה הוא מגיע שוב בצד השני. כמו שבטון מפריד בין אלג'דירה לבין נבלה ואת אלג'י מן העולם, כך נפריד בכביש עליון. ניסה לבד, עם אחד, בדד, ניסה בשלווה, בשקט, בבטחה. מהם לא יעלה אף אחד על כביש, נמחיש, נראה, נעצור במחסום, נדגיש, נכחיש, נרעיש. שמות הכפרים נעלמו מן השלטים. קלנדיה, בידו, בית צורי, כפר עקב. לפעמים ימצאו מחוקים בשחור, לפעמים גזורים. ענתה, חיזמה, אולי יעשה למישהו טוב להגות אותם בקול, שלא לדבר על לכתוב. בצידי הדרך מציבים חרבל, חרדל וחרוב בר ושוחחי כימוש, ואותו צמח דמוי חיטה, שכשהיינו ילדים תלשנו בתנועה פתאומית את זרעוניו הירוקים, זרקנו זה בזה על מנת לספור כמה נשאר. תודה. שיר שנקרא נורמל, שכתבתי אותו בשוק פתוח ברוטרדם, והוא מוקדש לגלעד מאירי על שום אהבתו לצ'יפס. אני יושבת על רצועה תלולה של דשא בקצה השוק, אוכלת צ'יפס מתוך חרוט נייר. קטשופ או מיונז? שניהם. בשמיים עננים יפים, השמש יוצאת מתחתם לעיתים, והדוכנים מתפקעים מדובדבנים, דגים, בגדים וגבינות. האנשים דוברים שפה זרה, הארץ שלי רחוקה. אני תוהה, מדוע עליי להחליט בעניין הקטשופ והמיונז? האם כולם נחרצים כל כך? יודעים מה הם רוצים? במדינה שלי אינני אוכלת צ'יפס. במדינה שלי אליה אחזור מחר, ראש הממשלה אמר או לא אמר, ואם אמר, אז מה אם אמר, הוא בטח לא מתכוון. אני יושבת על הדשא. ההחלטה שלה לקבל כל פעם היא האם לטבול את תפוח האדמה, הצ'יפס, הפטטה, שזוהר שמש העיר עליו, והוא מזהיב בשמן ידידותי, האם לטובלו בקטשופ או במיונז. המוכרת בזקה למעלה בצל לבן קצוץ דק, ועל כל זה הוספתי חריף, שכשאני טובלת בו עולים באפי ניחוחות השוק שבארצי, מדינתי, שם הכל גואש ואנשים צמודים לחדשות. כאן שמעתי רק צלצולי חשמליות, כנסיות, פעמוני אופניים, צליל מעבר החצייה לעברים וציפורים. אדם מבוגר יושב לצידי על הדשא, יסודי מאוד בטיפול בתפוחי האדמה, ושלוש נערות שדוברות את שפת הארץ התחלקו בחרות אחד. גם המדינה הזו הייתה פעם מעצמה, היו לה ארצות שכבשה וצבא וגנרלים שקיבלו החלטות ושלחו חיילים וצי של אוניות מלחמה ומנהלים ושליטים. עכשיו נראים לי אנשי הארץ הזו גבוהים ומאושרים. זו לא המדינה שלי, לא העם שלי, אך הם שמחים לראות אותי אוכלת צ'יפס, ולא יעלה על דעתם לומר לי במה לבחור. עכשיו מעונן, עוד אנשים מגיעים אל הדשא, חרוטי נייר בידיהם וצ'יפס מציץ מתוכם כחרטומי אוניות שהגיעו לנמל מפלט. על אצבעותיי שרידי נוזל ורוד, בטח התערבבו, הקטשופ והמיונז. ולמנה שלי קוראים נורמל. תודה. אני יותר ידועה בארץ כמתרגמת של בוקובסקי, יצא ספר בתרגומים מהרבה שירים וסיפורים קצרים שלו.
ויש לו שיר שנקרא זה לא אלו שחיו כאן אלא אלו שמתו כאן וזה לא מתי אלא איך זה לא הגיבורים הידועים אלא הגיבורים שמתו לא ידועים זה לא ההיסטוריה של ארצות אלא החיים של אנשים משלים הם חלומות לא שקרים והאמת משתנה כמו שאנשים משתנים וכשהאמת תהיה יציבה אנשים יהיו מתים והחרקים והאש והמבול יהיו אמת עכשיו כדי לסיים בנעימה קצת פחות קודרת שיר על מלחמה קטנה פנימית שמתרחשת בבתים אמא ותמי נסעו לירושלים וזה בהשראת אפרת מישורי מי שמכיר את הסגנון שלה אמא ותמי נסעו לירושלים אמא ותמי נסעו לירושלים אמא ותמי נסעו לירושלים להביא כסף מדודה מרים אמא ותמי נסעו אתמול אמא ותמי נסעו אתמול אמא ותמי נסעו אתמול באוטובוס לירושלים ויחזרו מחר אבא הלך לסרט שלוש אהבות תודה רבה לכם